עושים היום היסטוריה בכל מה שקשור למעורבות של הקהילה במה שנעשה בעיר. ולקחנו נושא חשוב שמסתכל אל העתיד בעיניים פקוחות ואומר מה אנחנו צריכים לעשות כדי שלדורות הבאים יהיה יותר טוב. יש כאן את חוכמת ההמונים כדי לשמוע באמת בהמשך מה עוד צריך לעשות ואיך להתמודד עם האתגר החשוב והגדול הזה. בעזרת השם כולנו ביחד, תודה רבה לכם. הייתה גם איזושהי דינמיקה קבוצתית, כדי שאנחנו נכיר אחד את השני, נפעל אחד עם השני, ונגיע למסקנות ותובנות, תוך כדי שיתוף פעולה בין כלל המשתתפים. הוצגה לנו התוכנית העירונית להתמודדות עם שינוי האקלים, ולאחר מכן גיבשנו המלצות לשיפור התוכנית ולהתאמה שלה לצרכים ולרצונות של הציבור, ועכשיו אנחנו בעצם מעבירים אותה לגורמים בירוקרטיים בעירייה, כדי שיטמיעו את הבקשות של התושבים. זה היה חשוב לי מאוד להגיע לכאן, כי יש הרבה דברים שצריך לתקן. אני מאוד מקווה שזה גם יצא לפועל, וכל ההמלצות שלנו שיגיעו לעירייה ויקבלו גושפנקה, כמו שאומרים. הרעיון היה בעיניי ובעיני הנהלת העירייה רעיון מקסים וחדשני, לשתף את התושבים בשאלה שמטרידה אותנו, ובעצם אנחנו מבקשים רגע שותפים לחשוב יחד על פתרונות. בידיים שלנו, התושבים, יש את התשובות הטובות ביותר. אנחנו יודעים הכי טוב בשבילנו מה אנחנו צריכים ומה אנחנו רוצים. יש לנו את ההיגיון הנכון, יש לנו את האינטרס הנכון, ולכן אני חושבת שאנחנו בעצם נביא את הבשורה לעצמנו. עברנו על הדוח ובעצם קראנו את כל ההמלצות שכתבתם, והעברנו להתייחסות של המחלקות השונות בהתאם לששת הנושאים שפירטתם בדוח. בסופו של דבר אני חושבת שהעבודה המשותפת הזאת היא לטובת כולנו. אני גם מצפה שתהיה לזה המשכיות, שנשתמש ונדע להשתמש בכלי הזה גם לשאלות נוספות, מתוך רצון גם לערב את התושבים בהחלטות שאנחנו לוקחים, וגם לשמוע מה הם חושבים על נושאים שמעסיקים אותנו ברשות. אין ספק שמדובר פה בתהליך מאוד מעניין, חדש. מבחינתנו כגורמי עירייה, ביום הראשון לבוא לראות את כל משתתפי האספה ולהבין שיש פה משהו משמעותי. ברגע שקיבלנו את הטיוטה הראשונה של ההמלצות, המעבר עליהן, השאלות בין המחלקות והאגפים השונים בעירייה, זה תהליך מאוד מעניין ולדעתי גם משמעותי שילך איתנו הרבה שנים קדימה. אנו, חברי אספת האזרחים, שמגיעים מרקעים מגוונים, כשהמשותף לכולנו הם האכפתיות והרצון להביא לשיפור במצב הקיים, מתוך מחויבות לעתידנו הקהילתי. במסגרת האספה קיבלנו מנדט להציע הצעות בנושא האקלים למען חוסנה של העיר כיום ובעתיד. הנה זה המפגש האחרון, אני פה, ואני באמת גאה להיות חלק מזה, חלק מהתהליך הזה. כל השינויים האלה של בנייה ירוקה ושימוש באנרגיה מתחדשת יגרמו לזה בעצם להחזיק מעמד שנים קדימה, כדי ששנים קדימה העיר הזאת תוכל להמשיך ולהגיד אנחנו נערכנו לשינויי האקלים. ומאיתנו נשמע לך עליך. לא ידענו לאן אנחנו נכנסים, אבל ידענו דבר אחד ברור, שזה תהליך מאוד מאוד חשוב. לא רק לנו כאן, למי שיושב כאן, לדורות הבאים, לליאן ולחברות שלה ולחברים שלה ולאחרים, אנחנו חייבים לחשוב עליהם. אנחנו בהחלט נלמד היטב את ההמלצות, כי זה חשוב לעתיד של העיר אילת. תודה רבה לכם.